הפסקתי לראות את עצמי כאחד האדם. ראיתי את עצמי אפילו מעין סוג של חיה ששורדת. ואז אני, הלוחם הגדול, קפאתי. קפאתי להרבה שנים. הוא מתעלף איתי. PTSD זה מחלה מוחית. אבל MDMA עובד במוח. במוח הכל קורה. במוח מרגישים, במוח אוהבים, במוח מתאכזבים, במוח כמהים. אני נאבק עם כל העולם. ואתה ראיתי את האוטובוס מפוצץ טרנזיטי. אנשים מפורקים לחלקים. המוח היה רדום, עם אבק עליו, ופשוט MDMA עשה לו מן פוליש וקס. זהו, הטראומה כבר לא אני מרגישה שכבר לא חלק מהחיים שלי. כשעברתי בלילה אחד, 15 שנה של טיפול פסיכולוגי.